אז אין פה הרבה דלתות. כן. אני אדגים לכם. איפה הכאב שלך? נגיד, פה יש לו קערת מים והרבה אוכל. יואב, אתה רוצה לספר להם מה קרה לכאב שלי? עוד לא. אוקיי, כאן, תסתכלו. נכון, יש כאן כזה... בגלל שלא היה לי מקום לסלון, אז זה כאילו הסלון. אבל עכשיו, איפה אוכלים? לוחצים על הידית הקטנה הזאת, ויש מקום לאכול. אחלה שולחן. יוש! אוקיי. זה הראיתי. אוקיי, כאן יש ספרייה פי 1000 יותר קטנה, אבל עם הרבה יותר ספרים. אוקיי. זה הכלב שלי. למה יש פה 2 כלבים? אנחנו לא נפריע לכם. אוקיי. וכאן זה השירותים. כן, זה יותר קופסת חול. לא! שיט. הם הרסו לי את השירותים. אוקיי, בקיצור, פה זה אמור להיות שירותים שאפשר להוריד בהם את המים. ולצערי רגע הרסתי אותם. כאילו. אבל למה יש 2 כלבים? אני עדיין לא מבין את זה. גם אני לא, ואני לא ממש רוצה להבין. גם אני לא. טוב, אתה לא מכיל אותם או משהו כזה? שישרדו. איך אתם מסתדרים? בואו אנחנו נספר לכם את הסיפור העצוב על פון. זה הכלב של רביד. רביד, תואיל לספר את הסיפור. טוב, אז ככה. לא היה שום מאוד אהבתי אותו, ומה הייתי לו מיטה והכל. ואז, לא, אל תדאגו, לא מידה טובים. ואז הוא טיפל בו לא טוב, אז רצחתי אותו. כן, לא טיפלתי בו כך טוב, אז הוא התפל אותי, אז אמרתי לו, להרוג אותו, אז הוא די הרג אותו. והיה לי עוד כיף שאותו הרגתי בגלל שלא רציתי שהוא יסבול. אוקיי. לא, אפילו לא הלכתי קבר לכלב החדש. כן. הנה, יש פה משהו. אחי, אתה בכלל לא לקחת את זה. אבל עדיין, אני לא מבין איך יש לך 2 כלבים. תאמין לי, גם אני לא רוצה לדעת. כן, זה הבית הראשון שלנו. קריפר פוצץ אותו. ופה יש שלט. מעניין מה כתוב על השלט. היי! רק תדעו שזה לא אמור להיות ככה. רק תדעו שזה כן נכון. והנה 2 פרות. זה לא נכון. בהמשך הסדרה אנחנו נראה לכם הרבה פיצוצים ב-TNT, כמו נגיד, בואו נראה לכם. הייתה לי לא מזמן מריבה עם רביד ולא אכפת לי. אוקיי. ודי פוצצתי לו את הבית. זה בהתחלה זה היה הבית שלו ואז פוצצתי אותו. והוא פתאום נפל. ופה היה עוד בית. בקיצור אנחנו נראה לכם הרבה פיצוצים. אוי, ואני רוצה להראות לכם את הבית חופשת הקיץ שלי. זה כאילו חופשת חורף, לא יודע. בקיצור. אני אצא בוקר. אסור לרמות, זה עולה ליוטיוב, סתם. טוב, ברור שזה עולה ליוטיוב. אבל בוא נראה. הנה, זה הבית החופשה שלי. כאן יש קבר, אין לי מושג למה. אני רק יודע שאין לי מושג של מי הקבר. אתה זוכר שקברת את העץ הזה? מי זה דני אבל? עץ? איזה עץ? אני לא זוכר איזה עץ רצחתי. היה לך פעם עץ שהוא מת, לא זוכר? אני חושב שכן. נכון, שתלתי עץ, ואז אתה הרסת אותו. לא אני! כן אתה. תזכרו, אם אתם אהבתם דני, תיתנו לייק. אוקיי, אז כאילו יש פה ארסל נחמד, וזה סוף הפרק, כי אין לי עוד רעיונות. ביי!